אני אוהב חיים, וזה קשה, שיש הרבה דברים קשים, והיהודים שלי בצבא, והיהודים, ומחלות, וחברים מתים, זה קשה בכל הדברים. אבל אני נכנס לעבודה, אני שוכח את הכל. אני בעצם בשביל זה בא לסטודיו לשכוח מה שקורה. החיים שלי עם הצבע, עם הכל, עם הבעיות האלה. אני רוצה להיכנס לבעיות האלה ולשכוח כל הדברים שאמרו לי, תשמע, יש זה וזה וזה וזה. כן? ואני צריך לשכוח. ואני חושב שזה דווקא דרך טובה. לא היינו הולכים לרופאים, אנחנו רוצים מהם עבודה מקצועית, ואנחנו לא רוצים שהם לא צריכים להראות לנו שהם קראו את הכותרות מהעיתון. הם צריכים לעשות עבודה מקצועית, כמו שנהג אוטובוס, כן? כאלה דברים. למה צייר צריך לענות על איזשהו ציפיות? יש לו חיים משלו, והקשר שלו עם העולם וההתחייבות שלו בעצם כלפי מעלה ולא כלפי אנשים מסביב. האישיות של האומן, חום שלו, כן? אנושיות שלו, אי אפשר להמציא. זה יוצא בציור גם בלי שצייר עושה מאמץ. כן? כמה שאני שוכח את עצמי, וכמה שבתהליך העבודה ואני עסוק בבניית הקומפוזיציה ו... יחסים של הצבעים וחלל וכל הבעיות שקשורות לציור, וכמה שאני שוכח את עצמי, אז זה נכנס יותר בציור האישיות שלי או בכלל של אומן, כמה שהוא שוכח את עצמו, עוד יותר טוב. השתמשת בביטוי מאבק על השטח, מלחמה על השטח. כן. אז ככה אתה, זאת אומרת, אתה מרגיש את זה כ... מאבק, זאת אומרת, זה תהליך שהוא קשה? אני בתהליך העבודה אין לי דברים טובים שפתאום יוצאים. זאת אומרת, כל השטח הוא עובד. אז אם יש מקום מוצלח, כאילו, שאומר, אל תגע בי, אל תגע בי, כן? אז אני דווקא מיד מחסל אותו שהוא לא יפריע להיות חופשי על כל השטח. אז או שהוא יגיד, אני טוב, עכשיו תעשה את כולם, שנעבוד כולם ביחד, כן? רק הכל מתבשל ביחד. זאת אומרת, אני נמצא בכל המקום, לא שאנחנו לא יודעים ראש של אלוהים, ששם ביפן אסון, ופה זה ככה, ואנחנו כאנשים, יש לנו לשפוט. כן, למה ומה, הוא משם רואה את זה אחרת. אז אני במקרה הזה, אני בונה את העולם. וזה, אף אחד לא צריך להפריע ולהגיד אני כבר בסדר, לא. כן? הכל זז והכל בעבודה. אז דורש הרבה ביטחון עצמי, לא? אני מאבד משהו, אבל אז אני מוצא את השליטה על הכל, ולא מישהו שכבר תופס אותי באיזה מקום, זה כבר טוב, איזה משהו. וזה, אתה מפסיד משהו, אבל אתה מרוויח דבר יותר גדול.
מלמעלה, כן, איך אלוהים רואה את, את ההרמוניה של עולם, ביחד עם מוות וביחד עם הכאבים, הוא רואה את הסדר הזה. אנחנו, עם כאבים שלנו הקטנים, לא יכולים לראות את האמת, לקשור את הראייה האישית שלנו מהגובה מסוים, עם הבנה גדולה יותר, זה התפקיד בעצם של משורר או של צייר. ואם אנחנו נתרחק מאקטואליה במובן של חדשות, לאקטואליה של מה שקורה בעולם האמנות, זאת אומרת, מה נחשב אקטואלי בעולם האמנות, נניח, הרמוניה, האם זה אקטואלי או לא אקטואלי? אני כבר לא אכפת לי. לא. מה שאקטואלי, מה שחשוב לי, זה חשוב לי, ומה שיחשבו, זה כבר אף פעם לא היה לי חשוב. היה לי חשוב מה המורה שלי, מה עוד שתיים, שלושה אמנים שאני מעריך מה אנחנו, וזה הכל. אני לא משרת את אף אחד. אני להפך, אני חושבת ש... אולי שהריטון שפשוט יש, כמו שאמרת, שקיימת איזושהי שפה אוניברסלית, שהיא מחוץ לצרכים אנושיים. כמה אני צריך אנשים... כמו רגש, ש... לא, אבל אנשים... שאוהבים את ה... או ציור שלי נוגע. אחד, שלושה, חמישה, כמה. אני בודק את עצמי, אולי... אולי קורה משהו עם יותר מדי אנשים אוהבים מה שאני רוצה, וזה מתחיל להיות מסוכן. כן. כן, אולי סבלדנו באיזשהו מקום בשביל זה. זה סיפור אחר. אני לא מחפש שיעבור אותי. אני עובד כל יום, ואני לא דואג שיהיה לי סגנון מסוים. אני מחפש שיהיה לי מעניין, זאת אומרת, כל דוגמנית, או כל טבע דומם, או כל נוף, אני רואה כאילו מחדש את העולם. והכלים שלי צריכים לעזור לי להבין. שאני מבין את העולם דרך החומר שאני עובד, זאת אומרת, או שמן, או פסטל, או צבעי מים. אף פעם צבע שמן שלי, כמעט אף פעם לא דומה לצבע שמן שלי שעשיתי קודם. גם בבחירה טכנית. כל הדברים הם שונים. ואם מכירים את הדברים, אחד מהדברים שמכירים, שהם שונים. שונים מאוד. אבל זה לא כאילו בנוי מראש. אבל אם אני נגיד מתחיל עבודה, אז... המסגרת, או בלינדרם, כן, או משהו. הדיוקן מתחיל מאיזה מסגרת, איזה בד, איזה גרוב. זאת אומרת, זה מתחיל מלמטה. זה לא... אני אבדוק נייר על איזה אני מצייר, או אני מתחיל לרשום, אני אבדוק על איזה נייר עובד בעדי, איזה בד עובד בעדי, איזה מקור אני אקח, איזה... מדלל אני אקב. כל הדברים האלה מאוד, מאוד חשובים. אבל בזמן שאני מתחיל לעבוד כבר, וזה בעצם גם עבודה, אז אני שוכח את הכל. אני לא זוכר מה עשיתי קודם. אני לא רוצה לזכור מה רציתי. שום דבר לא יעצור אותי בחיפוש האמת. ועל זה שהציורים שלי הכירו ממרחק קילומטר, כמו רמזור, אני מוותר על זה. אם יש לך אישיות, אז יראו את זה בעבודה. ואם אין, כמה שאתה תמציא את האישיות, כן, זה גם טיפשי וחבל, חבל להתאמץ בכיוון. או שאלוהים נתן לך את זה, או שלא.